שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קיבלנו הודעה מסיימון. כן, ומי שרוצה להצטרף אלינו אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת להתבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24. כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים. עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלגנים, שדידות. הנה, תעשה מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו, רמה 26, יאללה, גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. יאללה נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי נוקב. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט, יש לכם סימן של דולר למטה, אתם רואים בנק, www, מה זה? בנק.com, לוחצים על זה, אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון, נכנסים לראשון, אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד, 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד אני רוצה למשוך 50 שקל, מושך 50, יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי. אבל הוא רמה יותר קטנה. שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קיבלנו הודעה מסיימון. כן, ומי
ומי שרוצה להצטרף אלינו, אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת להתבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24. כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים. עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלגנים, שדידות. הנה, תעשה מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו, רמה 26, יאללה, גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. יאללה, נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי נוקב. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט, יש לכם סימן של דולר למטה, אתם רואים בנק, www, מה זה? בנק.com, לוחצים על זה, אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון, נכנסים לראשון, אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד, 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד אני רוצה למשוך 50 שקל, מושך 50, יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי. אבל הוא רמה יותר קטנה. שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. בואו תראו אותו. הנה הוא שמה. הנה הוא. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קראנו הודעה מסיימון. כן, ומי שרוצה להצטרף אלינו, אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת להתבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24.
כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים. עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלגנים, שדידות. הנה, תעשה מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו, רמה 26, יאללה, גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. יאללה, נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי נוקב. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו. חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט, יש לכם סימן של דולר למטה, אתם רואים בנק, www, מה זה? בנק.com, לוחצים על זה, אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון, נכנסים לראשון, אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד, 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד אני רוצה למשוך 50 שקל, מושך 50, יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי, אבל הוא רמה יותר קטנה. שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. בואו תראו אותו. הנה שמה. הנה הוא. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קיבלנו הודעה מסיימון. כן, ומי שרוצה להצטרף אלינו אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת להתבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24. כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים.
עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלאגנים, שדידות, הנה, תעשה מהר מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו בו, רמה 26, יאללה גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. אני רוצה... אוי, אבל שם. אני אעשה את זה. יאללה נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי לא כיף. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו. התחלנו חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט, יש לכם סימן של דולר למטה, אתם רואים בנק, www, מה זה? בנק.com, לוחצים על זה, אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון, נכנסים לראשון, אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד, 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד אני רוצה למשוך 50 שקל, מושך 50, יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי, אבל הוא רמה יותר קטנה. שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. בואו תראו אותו. הנה הוא שמה. הנה הוא. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קראנו הודעה מסיימון. כן, ומי שרוצה להצטרף אלינו אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת להתבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24. כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים. עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלאגנים, שדידות, הנה, תעשה מהר מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו בו, רמה 26, יאללה גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. אני רוצה... אוי, אבל שם. אני אעשה את זה.
יאללה נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי לא כיף. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו. התחלנו חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט, יש לכם סימן של דולר למטה, אתם רואים בנק, WWE, מה זה? בנק.com, לוחצים על זה, אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון, נכנסים לראשון, אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד, 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד אני רוצה למשוך 50 שקל, משה 50, יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי, אבל הוא רמה יותר קטנה. שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. בואו תראו אותו. הנה הוא שמה. הנה הוא. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קיבלנו הודעה מסיימון. כן, ומי שרוצה להצטרף אלינו אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת להתבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24. כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים. עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלגנים, שדידות. הנה, תעשה מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו, רמה 26, יאללה, גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. יאללה נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי לא כיף. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו. חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט,
יש לכם סימן של דולר למטה. אתם רואים בנק. WWE. מה זה? בנק.com. לוחצים על זה. אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון. נכנסים לראשון. אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד. 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד אני רוצה למשוך 50 שקל. מושך 50. יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי. אבל הוא רמה יותר קטנה. שלום יוטיוב, שלום חברים, אנחנו משחקים ב-GTA אונליין. עכשיו נראה לכם את החדר עבודות שלנו. בואו תראו אותו. הנה הוא שמה. הנה הוא. זה החדר עבודות שלנו. יפה. עכשיו קיבלנו הודעה מסיימון. כן, ומי שרוצה להצטרף אלינו אנחנו מאשרים את כולם. כן, אנחנו מאשרים את כולם. ולך תשתה. וויסקי. הנה זה. כן. קצת התבלבל. והוא שותה. טוב. ראיתם איזה שחקן יש לנו? הוא רמה 24. כן, הנה אתם יכולים לראות אם אתם רואים טוב. 24. עכשיו נלך לעשות משימה. הנה. ואנחנו משתגרים אליה. חכו, אנחנו משתגרים. עוד מעט גם נעשה בלגנים. עושה בלגנים, שדידות. הנה, תעשה מהר, כן, כדי להציל אותו. יאללה, גו, רמה 26, יאללה, גו. יאללה. תסתכלו, נעשה משימות של יריות. יאללה נו, שישיר כבר. יאללה, רוצים לבחור. אני לא רוצה להיות האסיר. כי זה הכי נוקב. כן. זה מבאס. הופה, התחלנו. חברים. אוי, מה זה? דפקו אותנו. עכשיו אני אראה לכם איך להיכנס לבנק. אתם נכנסים לאינטרנט. יש לכם סימן של דולר למטה. אתם רואים בנק. WWE. מה זה? בנק.com. לוחצים על זה. אתם נכנסים לראשון. אתם נכנסים קודם לחשבון. נכנסים לראשון. אוקיי, יש לכם כמה אתם רוצים להפקיד. 50, 500, 2,500 או את כל הכסף. אם אתם נשארים עם הכסף
בלי לשים אותו בבנק, אם הורגים אתכם, זה 500 שקל. זה 500 שקל אם אתם מתים. אם אתם מפקידים בבנק, זה 50 שקל לוקחים. אוקיי? השני, זה כמה אתם רוצים למשוך. נגיד, אני רוצה למשוך 50 שקל. מושך 50, יש לי 50 שקל. אוקיי? אז כרגע אני לא אעשה את זה. אני אחזיר את הכסף. יש אחד שמעוניין לחטוף מכות והוא מת. הנה, רואים? הוא למזלו הפקיד את הכסף בבנק. עכשיו אתם תסתכלו איזה מלחמה יהיה לנו פה, כי הוא לא יוותר לי. אבל הוא רמה יותר קטנה. איזה רמה?